אז אם הוא לא נגע, אני אגע. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז אם ייגמר, אתה דואג. אז ספר חסידים, סימן תשמ"ו. הוא אומר, לגבי, כולנו יודעים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אה? ספר חסידים חיבר אותו רבי יהודה החסיד, נכון? אחד מהראשונים, כמעט 1,000 שנה. אז הוא כותב שיש באוויר, אוויר העולם, יש כל מיני מלאכים, שדים, רוחות, אבל אנחנו לא רואים שום דבר. הוא אומר, למה בני אדם לא רואים ובעלי חיים כן רואים? איפה ראינו שבעלי חיים כן רואים? כשבת זרה הם מיד משתוללים, עפים. יפה, נכון. רואה את זה. שיש רעידת אדמה למשל. כל דבר. שהיה את הצונאמי למשל. הם התחילו, הבעלי חיים לברוח. הם מרגישים את זה, הם רואים דברים שאנחנו לא רואים. זה נכון, זה בדיוק. אבל ראינו לזה מקור בתורה. איפה ראינו לזה מקור בתורה? אצל אתונו של בלעם. האתונו של בלעם ראתה את המלאך. בלעם ראה את המלאך? לא ראה. אומר הספר חסידים, למה זה ככה? למה הבעלי חיים רואים ואנחנו לא רואים? אומר, מה, אנחנו יותר גרועים מהבעלי חיים? אומר הספר חסידים, הסיבה לכך, כי הבעלי חיים לא מספרים מה שהם רואים. בני האדם מספרים. מה? אתה רק יודע איזה משהו, אתה רק יודע איזה משהו, ישר אתה חייב לספר לכולם. זה הטבע האדם. כותב השערי יושר. בהקדמה, חיבר את זה רבי שמעון שקופ. אז הוא כותב בהקדמה לספר שלו, בן אדם יעלה לירח. יבוא, יגידו לך, אתה מקבל כרטיס טיסה לירח. כן, עכשיו יש איזה יהודי, נמצא שם בחללית. השם יחזיר אותו לשלום בעזרת השם. עד היום כל פעם שהלכו לשם. כן, השם ירחם, מילן רמון מה שהיה. אז יבוא, יגידו לך, קח כרטיס טיסה לירח. בתנאי שאתה לא מספר. אסור לך לספר את זה לאף אדם בעולם. מה האנשים יעשו? יוותר על הנסיעה. אומר לך, בשביל מה אני נוסע? אתה רואה, אנשים נוסעים לחוץ לארץ, מה עושים? מצלמים, בשביל מה הוא מצלם? לספר, הייתי כאן, הייתי שם. זה, בן אדם מגיע להופעה. כל ההופעה, מה עושה? מסריט, מצלם. למה עושה את זה? נטו, בשביל מה? לספר. מה? אתה רוצה לראות עוד הפעם. איזה, ראית פעם מישהו פתח את... מתי פתחת את האלבום של החתונה שלך פעם אחרונה? מה? את האלבום של החתונה שלך, מתי פתחת פעם החתונה? לא ראיתי גם את הדיסק. תאמין? אז אומר הספר חסידים, מה הסיבה? שבני האדם לא רואים, ואילו בעלי חיים כן רואים. כי בעלי חיים לא מספרים. בני האדם כן מספרים. זה ההבדל. למה זה גרוע? מה? כי אתה צריך לשמור סוד. מה סוד? בן אדם בסכנה, אתה רואה את הסכנה, אתה הרגשת בסכנה, למשל, אתה מציל אותו. הזוהר הקדוש אומר לנו... יש פסוק בתורה בפירוש כתוב, שאתה רואה מישהו בסכנה, אתה חייב להציל אותו, לעזור לו. יפה, יפה, אתה אומר דבר נפלא, איפה היית שלי? אם לחמור אמרו כמה... אתה אומר דבר נפלא, אומר דבר נפלא. אבל יש סיפור על המגיד ממזריץ'. אתה הזכרת לי עכשיו את הסיפור הזה. המגיד ממזריץ', זכותו תגן בעדנו. היה לו תלמיד, קראו לו רבי אהרון מקרלין. הוא היה צעיר בן 36. והוא בא לרב, למגיד ממזריץ', אמר לו, כבוד הרב, אני... זה היה בפסח. הוא אמר לו, אני בפסח הולך הביתה. אמר לו, בסדר, סע לי שלום. הוא בא לצאת, הוא אמר לתלמידים שלו, רוצו מהר, אל תיתנו לו ללכת. הם יוצאים החוצה, אומרים לו, לא, אל תלך. למה? הרב אמר שלא תלך. טוב, חזרה. הרב, אני נוסע הביתה לפסח. סע לשלום. יוצא, אומר לתלמידים, אל תיתנו לו ללכת. אמר להם, מה אתם רוצים? אני שאלתי את הרב. הרב אמר, יאללה, לכו מפה, הלך. לא עלינו, נפטר בפסח. בגיל 36 נפטר צעיר.
אז באו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, אתה ראית את זה, איך? לכן אמרת לו מה? לא ללכת. לא ללכת. אז למה לא כן אמרת ללכת? ואז הוא אמר יסוד. כתוב בפסוק שהשם לא עושה דבר אם לא גלה לעבדיו הנביאים. זאת אומרת, כל דבר שקורה בעולם, הקדוש ברוך הוא לפני כן מגלה את זה לצדיקים. אם חס ושלום יש איזה גזרה, אנחנו יודעים מזה רק שזה קרה. הצדיקים כבר יודעים מזה לפני כן. הקדוש ברוך הוא מגלה להם את זה לפני כן. אבל מה התנאי של הקדוש ברוך הוא? שלא יגלו, אסור להם לגלות. הוא אומר, בבא סאלי, עצר איזה מסעית, אמר לנהג שלו, תעצור אותו שיטה. יפה. זה סיפור עם הבבא מאיר, הנה, הזכרת לי. כל הכבוד, טוב שבאת היום. כדי להכיר אותו למוות, אבל הוא לא רצה לתת. כן, אז למה הוא לא אמר? לא, היה אסור לו להגיד. יפה, כל הכבוד. כל הכבוד. אז אתם רואים, מה? עם הבבא מאיר, היה מעשה עם הבבא מאיר, זכותו תגן בעדינו, שאני חושב שאתמול היה יום פטירתו, זכותו תגן בעדינו, שהוא נסע שם בכביש ערד, בירידות של כביש ערד, והייתה מסעית של קוקה קולה. ואז הוא אמר לנהג שלו, תבקש מהאיש של המסעית שיביא לנו פחית. הוא בא, אמר לו הנהג, מה פתאום, בשום פנים ואופן, רוצה שישלם. לא נתן. אחרי כמה קילומטרים, ראו שהמסעית הזאת לא עלינו התהפכה, ואותו יהודי נהרג. אז אמר הנהג לבבא מאיר, אם ראית ככה, מה הקפדת עליו? אז לא נתן לך פחית, מה קרה? כן, אומרים, הרב הקפיד עליי. הקפדת עליו, מה קרה? לא נתן לך פחית. אמר לו, לא, אני ראיתי את מלאך המוות מסתובב מעל המסעית. אז אמרתי, צדקה תציל ממוות, ייתן לי, ינצל. למה לא אמר לו? שהיה אומר לו, תשמע, מה אתם רואים מכאן? אבל הישים את זה הפוך. הרב הקפיד עליו, בגלל שלא נתן לו, קילל אותו. ככה פירשו את זה. אבל למעשה מה הסיבה הייתה? שהוא רצה להציל אותו. אבל מה הוא לא גילה לו? מה אתם רואים מכאן? שצדיקים שרואים דברים, אסור להם לגלות. אני אגיד לכם דוגמה, למשל. יש אחד הצדיקים בבני ברק, יהודי בן 90. שאלו אותו שנה שעברה, אחרי ראש השנה. מה נגזר בראש השנה? אז הוא אמר שהייתה גזירה, כך הוא אמר בהושענא רבה, שאלו אותו, שנה שעברה בהושענא רבה. הוא אמר שהייתה גזירה רעה על עם ישראל, ובא רבי שמעון בר יוחאי וחטף את החרב מהסטרא אחרא. אני שמעתי את זה, אחרי הושענא, יום אחרי הושענא רבה, אחד אמר לי שככה אותו צדיק אמר. מה עוד הפעם? אני שמעתי יום אחרי השנה רבה, שמה נגזר השנה? שאלו אותו מה נגזר. אז הוא אמר שהסטרא אחרא קיבלה רשות לצאת עם חרב. אבל רבי שמעון בר יוחאי בא וחטף את החרב מהסטרא אחרא. לא הבנתי. כאילו אמרתי, טוב, בסדר, אז ברוך השם, יהיה שנה טובה. מה קרה במירון? וואו. שאחרי מירון פתאום נפל לי הסימון. זה יותר גדולה. מה? כן, ברבי שמעון בר יוחאי חטף את החרב, רבי שמעון בר יוחאי. אותו צדיק רע, אבל היה אסור לו לגלות, אתה מבין? ומים שקרה גם בשמואל הנביא זה היה גם כן אסור, וגם שם היה איזה אסור. כן, נכון, בשבועות, נכון, קרלין, כן, נכון, נכון. אז אתם מבין, כן, גבעת זאב. אז אתם רואים שצדיקים רואים דברים, אבל אסור להם לספר. זה התנאי שהקדוש ברוך הוא מגלה לצדיקים, על דעת שמה? שאסור להם לגלות. אז אומר הספר חסידים, זה ההבדל בין בעלי חיים לבני האדם. בני האדם לא מגלים להם למה? כי הם מספרים. בעלי חיים לא מספרים. לא מספרים כי הם לא יודעים לדבר, מה? בסדר, אז לכן הם רואים. לכן הם רואים. ממשיך הספר חסידים. אם היית יודע שפת החיות, היית שומע שהם מדברים. כמו שלמה המלך שלימד את האות שפת החיות, מה קרה בסוף. עם ההוא שרצה ללמוד. ראה מה קרה בסוף. אז אומר הספר חסידים, הוא ממשיך ואומר ככה. הוא אומר, איפה ראינו בעל חיים שראה ובן אדם שלא ראה? אצל בלעם והאתון. בלעם לא ראה את המלאך, האתון כן ראה את המלאך. מה עשתה האתון? זזה הצידה. שואל הספר חסידים, למה המלאך לא יכל הוא לזוז הצידה? למה הוא לא יכל לרחף? מלאך יכול לעוף? כן. ועוף יעופף על הארץ. יכול לעופף. אז מה הבעיה? שיקפוץ מעל האתון. למה האתון צריכה לזוז? אומר הספר חסידים יסוד מאוד מאוד גדול. אנחנו יודעים שמטוסים יש להם קו אווירי.
ואסור להם בשום פנים ואופן לשנות את הקו האווירי. למה אם הם ישנו, יכול להיות כל מיני תאונות בשמיים, השם ירחם. אותו דבר אומר הספר חסידים עם המלאכים. מלאך יש לו קו אווירי, ואין לו רשות בשום פנים ואופן לשנות. ועכשיו האתון הגיע, עומדת מולו. המלאך יכול לזוז? אין לו רשות לזוז. מי צריך לזוז? האתון. אומר הספר חסידים, מהסיבה הזאת, אם יש לך חלון בבית, אתה עושה שיפוצים בבית, לא יסתום חלון. יש לו פתח בבית, לא יסגור את הפתח. אתה עושה שיפוצים, לא לסגור פתח שקיים. ואם עושה, שישאיר קנה חלול, ישאיר שם איזה פתח. למה? שהמלאכים שעוברים, עכשיו הם נותנים לו, אומרים לו, אתה צריך ללכת, ניסוע לחוף כיסופים 3. הוא נוסע עכשיו שם, הוא יודע, צריך לעבור מהחלון פה. פתאום רואה, החלון סגור. מה יעשה? הוא מזיק לאותו אדם שסגר את החלון. מה קורה שאתה פותח? איך? זה גזרה שבי יהודה חסיד. לא שומע. זה גזרה שבי יהודה חסיד. כן. רבי יהודה חסיד מספר, הוא כתב את זה גם בצוואה שלו. הרב, מה קורה אם אתה סוגר פתח בתוך הבית, לא מחוץ לבית. יש שתי פתחים בבית. כן. אבל בתוך הבית... זה אין בעיה, זה אין בעיה, זה אין בעיה. כל הבעיה היא זה חיצוני. מה? אם הוא סוגר את הטריס, אותך הלאה, כנראה שמזה הם כן יכולים לעבור. אבן, הם לא יכולים לעבור. ורבי יהודה החסיד, עד כדי כך הוא אומר עוד יותר מזה. הוא אומר, עד כדי כך אפילו, שבנית, אתה עכשיו בונה בניין חדש. יש בעיריית ירושלים, נראה לי שזו העירייה היחידה שיש בה את המחלקה הזאת. זה נקרא מחלקת שימור. זאת אומרת, אתה רוצה לבנות בניין, אתה צריך לעבור מחלקת שימור. כן, מה הבניין? הם מסתכלים בבניין, בתמונה, אומרים לך, תשמע, הקומה הראשונה, אתה חייב לבנות אותה חזרה בדיוק כמו שהיא הייתה. לכן אתם תראו, הם כותבים מספרים על האבנים. למעלה תעשה מה שאתה רוצה, אבל קומה הראשונה, בדיוק כמו שהיא הייתה. למה? זה מחלקת שימור. רוצים שירושלים תישמר לנצח. כמו שהייתה נראית לפני 3,000 שנה, תראה גם בעוד 3,000 שנה. זה העירייה. וזה משגע את הקבלנים, זה קשה מאוד. זה מכפיל את כל המחיר, הכל. בתל אביב מה עושים? מחריבים בניין, בונים 100 קומות. מחריבים ובונים, מחריבים ובונים. פה בירושלים אין את זה. אתה צריך כל הזמן לשמר, לשמר, לשמר. ירושלים היא אתר ארכיאולוגי, כן, היסטורי. אז אומר רבי חיים, אומר הספר חסידים, בנית בית, יש לך בית, אתה מחריב אותו על היסוד. בונה בניין חדש, אתה חייב לבנות אותו עם אותם פתחים שהיו קודם. עם אותם חלונות שהיו קודם. אז הם יודעים את הספר חסידים. יודעים את הספר חסידים הזה. רבי חיים פלאג'י, מה? דווקא בירושלים. לא, רק בירושלים קיים החוק הזה. כן. אבל עכשיו מה שהיה ספר חסידים אומר, זה גם בלוס אנג'לס, זה בכל העולם כולו. כן, ככה אומר ספר חסידים. עכשיו, רבי חיים פלאג'י, שוט חיים ביד, מה? זה גזרה שהציבור יכול לעבוד בה. למה? קבלן, בעלי מיין, להעתיק. הנה, אתה רואה שבירושלים עושים את זה. בתל אביב לא עושים את זה, בתל אביב היום הכל שם גורדי שחקים, אז הם מחריבים בניין ובונים משהו חדש, 100 קומות, 50 קומות, 60 קומות. ההורים שלי גרים בתל אביב. בתוך חודשים, אתה רואה בור, אתה מגיע אחרי חודשיים ואתה רואה כבר בניין, 50 קומות. תוך בונים, מהירות. תמ"א 38, מחכים לבונים חדש. לא משום דבר. תמ"א 38 זה... זה תוספת בנייה. זה לא משום דבר, לא משום דבר. כן. אז לפי ספר חסידים זה מסוכן. עכשיו, רבי שוט חיים ביד... כן, כן, נכון, כן. עכשיו, שוט חיים ביד, סימן חפי, הוא דן מה קורה של בית שנפל מאליו. לא אתה החרבת את הבית, אלא הבית נפל מאליו. האם גם בזה צריך לבנות אותו עכשיו כמו שהיה קודם או לא? הוא דן לכאן ולכאן, והוא מכריע מהספק כל דבר של סכנה, אז הנה לחומרה. ומה הוא אומר? תחמיר. לא כדאי להתעסק עם סכנה. לא, זה מסוכן. מאה שערים שם נפל חצי בניין. כן. ממש חצי בניין. נפל על
קיבלו על זה והחליבו אותו, ככה סידרו, ואז בנו, בנו מחדש, חידשו אותו. חידשו? אז מה הוא אומר? שצריך לבנות אותו דבר. ככה... עכשיו, רבי חיים פלאג'י הוא בשיטה, יש את הנקודה הזאת שאנחנו רואים שבסכנה, אז הנה נחומרה. אגב, הבן איש חי כותב, שנה שנייה פרשת פנחס, סעיף י' ז', וכתב בצבאת רבי יהודה החסיד, לא ייטוץ תנור וקיריים שאופין בו כדי להשתמש באותו מקום, ולא יסתום חלון או פתח לגמרי, אלא יניח חור כלשהו. אז הבן איש חי מביא את הדבר הזה גם כן להלכה. עכשיו, רבי חיים פלאג'י אומר שגם בניין שנפל מאליו צריך להחמיר ולבנות אותו מחדש. אז רבי חיים פלאג'י, יש לנו, היה פה משפחה בירושלים, לא משנה מה השם שלהם, משפחה מאוד מאוד מפורסמת, שהם התחתנו שני אחים עם שתי אחיות. ולפני כן, הם באו למרן הרב עובדיה עליו השלום. פשוט יביע אומר חלק ד', יש לו שם תשובה, האם לחשוש לצבאת רבי יהודה החסיד, או אפשר להתחתן שני אחים עם שתי אחיות. ושם הרב כותב כמה וכמה ספקות להתיר. דבר ראשון, רבי יהודה החסיד, הנודע רבי יהודה כותב שמה? שזה רק לזרו. דבר שני, זה רק לאלף שנה. דבר שלישי, זה נגד הגמרא. שבגמרא עצמה רואים שהיה אחד שחמיב, קראו לו כמו הסף של החתן, בחוד אפים ד', רבי יהודה. זה... רבי עומר חולק מכל וכל, אומר אין שום בעיה לשני אחים להתחתן עם שתי אחיות, אין בעיה שהחתן יהיה כשמו של חמיב, או שהקלד יהיה כשמה של חמותה. אבל המשפחה הזאת, לא עלינו, השם ירחם. יש שם צרות עד בלי די. לכן הרב סופר שליטה, הוא יש לו ספר שנקרא אור פני משה, על מסכת קידושין. בהקדמה הוא כתב תשובה ארוכה, להחמיר בצבאת רבי יהודה החסיד. למה? כי בדברים של סכנה, אז לינן לחומרה. ולא התחתנו שני אחים עם שתי אחיות, ולא התחתנו ששם החם כשם החתן, או שם החמות כשם הקלה, להקפיד בזה מאוד מאוד. והרב סופר מחמיר בזה מאוד, הוא מביא, כי זה, מה? בגלל שרבי יהודה החסיד כתב בצבא שלו לא לעשות את זה. זוגות? שלוש מותר? לא נראה לי. לא שמעתי חילוק בדבר. לא שמעתי. שלוש אחרים ושלוש אחריות, ושני אחים ושתיים. וואי, וואי, וואי. איך אומרים? עדיף משוגע שמכירים, מאשר משוגע שלא מכירים. עדיף להתחתן עם משוגע שמכירים, מאשר משוגע ש... מצאו משפחה טובה, התלבשו על המשפחה. כבר לא... אז... איך זה להתחתן עם... חמור קוראים לו גם באותו... לא עבר הרבה זמן, חמו נפטר. השם ירחם. לא כדאי, לא כדאי. אז, אז גם כן יש דבר נוסף, השנה בשנת השמיטה. דעת הרשש הקדוש, שלא לעשות שילוח הקן בשנת השמיטה או בספירת העומר. על פי הסוד, הוא אומר שיענש על כך. אני בשלושה שבועות האחרונים, קיבלתי או שלושה או ארבעה טלפונים של אנשים, אחד מאדם, עוד אחד מהדרום. הרב, יש לי פה שילוח הקן. לעשות שילוח הקן או לא לעשות? איך? לא לעשות, כי אתה... כן, גם בספירת העומר, זה בעץ חיים שם בהגאות. אבל חוץ מזה, בשנת השמיטה, גם כן יש בעיה, כל שנת השמיטה. אני מואף לא קיים את המצווה, כמו בניסויין, אנחנו אומרים ש... אבל הרשש כותב, מה שכבודו אומר זה הלכה, ככה הרב עובדיה דעתו. אבל הרשש כותב, יענש על כך. אז אני, מי יכול להתעסק עם הרשש הקדוש? פחד ואימה. אני אמרתי להם שלא לעשות. אמרתי להם, אם בזכות הרשש הקדוש, יזכו שנה הבאה לקיים את המצווה. אמר לו מכיר הרשש? מה? אמר לו מכיר הרשש, כן. כן, אבל הרב עובדיה הולך בפשט. זה זה שלו, הוא לא חושב שיש להם מקובלים. הוא עם כוח שלו יכול, אבל זה פחד, אמין? שהרשש אומר יענש על כך. ודאי, אני לא אומר, מי שיעשה, יש לו על מה, אילן רב רבה לעשות. דווקא שילוח הקן זה טוב, הרב, למה? הציפור הולכת ברוכה לפני הקדוש ברוך הוא, ככה זה ברוך הוא, ככה... כן, הזוהר פרשת כי תצא כותב על זה שזה מזרז את הגאולה.
כן, בטח, מסורת הגאולה. אבל הרשש הקדוש אומר, יעני שם. ממשלה, תראה איזה ממשלה קיבלנו. בגלל לא עשו. די, די, זהו, נפלה ממשלה, גמרנו, אין יותר. איזה נפלה? כל פעם אומרים, אין יותר, זהו. חיה עוד פעם, שבע נפשות יש לה. אז זוהר, פרשת כי תצא כותב, שעל ידי מצוות שילוח הקן, מעורר את השכינה שבוכה על גלות ישראל. ועל איזה מקרב את הגאולה. שילוח הקן זה מצווה מאוד חשובה. אבל הרשש כותב, יענה שם כך. מסופר בזמנו של הרשש, שהרשש היה פה בירושלים, אז המושל פה בירושלים, ימח שמו וזכרו, גזר מס על הקבורה. אני מקווה שלא מקליטים אותי פה, למה אלה זה ייתן להם רעיון לממשלה הזאת. רוצה לקבור, צריך לשלם מס. מסכנים היהודים, אין להם כסף עכשיו לקבור בר הזיתים, מסכנים. באו ל... היה איזו משפחה אחת, משפחה ענייה, מסכנים. פחדו למות. הגמרא במועד קטן דף חפה ואומרת שאנשים לא היה להם כסף לתכריכים. אנשים היה תחרות איזה תכריכים לקנות. עד שבא רבן גמליאל ועשה בגדי פשטן פשוטים. ומאז השתנה. צריכים איזה רבן גמליאל בימינו שיעשה לגבי החתונות. אנשים מחתנים, השם מרחם מה קורה להם בחתונה. כמה חובות נכנסים בשביל לילה אחד. כן, יאמינו שישנה לו נושאים, לצערנו. השם ירחם, השם ירחם. 7-8 חודשים עבד רק בשביל החתונה שעשה קצת מפוארת. השם ירחם. בשביל מה? בשביל 3 שעות. 3 שעות שבקושי. יבוא מישהו וישנה את זה, הלוואי. אז... מה עזר לנו כל זה? השם ירחם. אז הרשש הקדוש, בזמנו של הרשש הקדוש, המושל גזר, שיהיה מס על הקבורה, מס על מי שקובר בהר הזיתים. והייתה משפחה, לא היה להם כסף מסכנים, עכשיו האמא שלהם נפטרה. אמרו, נלך בשקט, בלי שהמושל ישים לב, ונקבור. הלכו בשקט בשקט הילדים, נקבור את אמא שלהם, אבל המושל כל פעם מסתכל בחלון, היה הרמון שלו ככה... מול הר הזיתים, רואה את הכל, והוא רואה, הנה יש פה הלוויה. מה צעק לחיילים שלו? חיילים, רוצו מהר. יש שם איזה הלוויה, לא שילמו מס. רצו החיילים, אלה מסכנים, תפסו את הגופה, ברחו. חיילים תפסו אותם. אין לי קבור. או שאתם שלמים, או שאין קבורה, תשאירו אותה אצלכם בבית. אלה מסכנים, יש מצוות קבורה. הלכו לרשש הקדוש עם הנפטרת. אמרו לו, כבוד הרב, זה המצב. אמר להם הרשש הקדוש, בואו. אני הולך להלוויה. הלך, הוא הולך, כל תלמידי בית אל הולכים, כל ירושלים בא. הלוויה ענקית. עכשיו, משה פתאום שומע רעש, יושב בסתר עליון. מה זה, יש פה הלוויה? אלה שילמו או לא שילמו? הכניס את הראש לחלון, התחיל לצעוק, שומרים! פתאום מה קרה לו? הראש נכנס בין הסורגים, ולא יכול לצאת. צריך לה, תוציאו אותי, אי אפשר, נתקע. למסעת אמר להם, תעשו את הקבורה, נגמרה הקבורה, עשו הכל, חוזרים חזרה. המושל צועק לרשש, תציל אותי. בא אליו הרשש, אמר לו, אתה מבטל את המס? אמר לו, מבטל, תשבע לי. רק אחרי שנשבע לו, סורגים זזו, והשתחרר אותו. אז הרשש, קודש הקודשים, מי שיכול... אבל הוא לא מפחד משום דבר. הייתה לו איזו אישה זקנה, שהייתה מביאה לו כוס תה לרשש הקדוש. כך כותב חכם ששון בחר. חכם ששון בחר, יש לו ספר שנקרא פתח עיניים. של מי? השמן ששון זה היום? סופצו תגן בעדן. אז הרב בעל שמן ששון, חכם ששון בחר. הוא אומר שהיום יום ההילולה שלו. אז הוא, בסידור, יש לו סידור, על הסידור יש לו פתח עיניים, על סידור הרשש. אז שם הוא מספר, שהרשש הקדוש הייתה אישה זקנה שהייתה מטפלת בו, מביאה לו כוס תה. יום אחד הביאה לו 2 כוסות תה. אמר לה, למה 2? אמר לו, מה, יהודי שיושב לידך לא מגיע לו לשתות? אמר לה, מה, ראית אותו? אמרת לו, כן. אמר לה, זכית לראות את אליהו הנביא. אבל אני מבקש ממך שתבטיחי לי שלא תספרי לאף אדם. אמר לו, לא, אני לא מבטיחה. אני עכשיו הולכת ומספרת לכולם. יש מישהו שיכול לשבור סוד כזה? איך אפשר? איך דיברנו על זה? אמר לה הרשש, אני מתחנן אלייך, אם את תספרי אני אפסיד. אמר לו, אתה רוצה שאני לא אספר?
אימך בגן עדן. אתה חכמה. הבטיח לרשש הקדוש שהיא תהיה אימו בגן עדן. שהיא נפטרה, באו לרשש הקדוש. אמרו לה, אנחנו מנסים להרים את הגופה שלה, והגופה שלה אי אפשר להרים אותה, היא דבוקה לרצפה. ניגש אליה הרשש הקדוש ואמר לה, אני את הבטחתי אקיים. מיד נשאו את הגופה שלה וקברו אותה. זה הרשש הקדוש אותו תגן בידינו. אז הוא כותב ששילוח הקן בשנת השמיטה, סכנה. אז יענה של כך. אז כל אחד יעשה כפי הבנתו. אני לא פוסק. אז יש דבר נוסף. המלאך שמגיע, למשל המלאך שבא אל האתון. אומר החסד לאברהם, מעיין א', נער כפחד. כשהמלאך יורד כאן לעולם הזה, הוא מקבל לבוש זך ונקי. ואז מי שיש לו רשות, רואה אותו. כי הוא רואה אותו עם הגוף. מי שאין לו רשות, לא רואה אותו. הרי המלאך הוא רוחני, אז איך פתאום פה בעולם הזה אנחנו רואים אותו? כי הוא מקבל גוף זך ונקי. כך אומר החסד לאברהם. על פי זה מסביר רבנו בחיי פרשת וירא, אברהם ראה את שלושת המלאכים. באו אליו בדמות של ערבים. אז היה להם גוף. איזה גוף היה להם? לא גוף כמו שלנו, גוף קסמי. אלא איזה גוף? זך ונקי שמקבלים המלאכים שבאים להתגלות פה בעולם הזה. אותו דבר המלאך שנגלה ליעקב אבינו. המלאך שנגלה, גבריאל נגלה ליוסף. המלאך שנגלה לאמא של שמשון. כל המלאכים האלה, מה הם קיבלו? גוף זך ונקי שעם זה הם מתגלים לבני האדם. אבל אומר הקו הישר בפרק י"א, אחרי שהמלאך הזה רוצה לעלות למעלה חזרה לשמיים, קודם כל הוא לא יכול להיות פה בעולם יותר משבעה ימים. אם הוא יהיה פה יותר בעולם שבעה ימים הוא מתגשם, הוא לא יכול לחזור חזרה. כמה המלאך יכול לשעות פה בעולם? רק שבוע, לא יותר. לכן, מה? כשהמלכים ירדו ויקחו מבני בנות הארץ. נכון, אז הם היו יותר משבוע, גמרנו. לא היה להם תיקון. אם היו מלכים, עושים מה שעושים, פחות משבוע, אז הם היו... לא יכולים לחזור, כן, כן. אבל כמה שהיו יותר משבוע, גמרנו. אצל יהושע כתוב, יהושע נגלה אליו המלאך, ואז הוא כבש את יריחו. כמה זמן לקח לו לכבוש את יריחו? שבעה ימים. כל יום עשה הקפה אחת, ביום השביעי שבע הקפות, ואז חומת יריחו נפלה. שבוע, למה שבוע? כי המלאך בא לעזור לו. אם המלאך עכשיו ימתין עוד יום, המלאך לא יוכל לחזור חזרה. לכן מה? רק שבוע. אותו דבר... ושהוא היה אדם? כן, נגלה אליו המלאך, הוא שאל אותו, עלינו אתה אם לצרינו. אמר לו, אתה באתי על זה שביטלו תורה, מיד לן בעוקה של הלכה, מגילה דף ג'. אז הוא, לכן תוך שבוע הוא קבע שתיריחו. אותו דבר, אליעזר עבד אברהם. שלח לו אברהם, מלאך שישמור עליו, שלבן ובתואל לא יוכלו להרוג אותו. אומרים לו, בתואל ולבן, אולי תשב הנערה עמנו ימים או עשור. אומר להם, אליעזר, לא, לא, השם הצליח את דרכי, אין לי זמן לחכות. למה אין לו זמן לחכות? אני מפחד על המלאך. יהיה פה יותר משבוע, לא יוכל לחזור חזרה. אומר קו הישר, בפרק י' א', אומר ככה, אומר שאדם, אותן המלאכים הנשלחים בעולם הזה, כן, אמרנו שיכולים להיות פה כמה זמן? שבוע. עכשיו צריכים לחזור חזרה. הוא אומר, אינם יכולים לומר שירה אחר כך כשעולים, אין להם רשות לומר שירה. הייתם פה בעולם הזה, אין לכם שירות לומר שירה. עד מתי? עד שיתבלו בנער דינור שס התבילות. 365 תבילות הם צריכים לטבול, ואחר כך תובלים עוד שבע פעמים באש לבנה. מה הם צריכים? 365 תבילות בנהר דינור, נהר של אש של גיהנום, ועוד שבע תבילות באש לבנה, ורק אז יש להם רשות לשיר. נחל דינור, כן. שזה דמעות של המלאכים... זה עתן של חיות, הזיעה, מהזיעה של חיות, כביכול. אז זהו, איזה יכול להיות, עכשיו כבודו אומר, זה אש. זה נער של אש, שנברא מזעתן של חיות, ונופל על ראשי הרשעים בגיהנום. ככה אומרת תגמר בחגיגה דף י"ג. אז הם עכשיו, שהם עוברים, גם אנחנו, אחרי 120,
יוצא לעלות לגן עדן. נכון? אתה זכית לבוא, עכשיו אנשים נוסעים לפארקים, נוסעים ללונה פארק, נוסעים לכל מיני מקומות. למה שנתיים מסכנים היו סגורים בבתים? מנצלים את זה. בחוץ לארץ תורות תורות של ישראלים שיצאו לחול. וכבודו מה עושה? בא לשיעור תורה. אתה יודע איזה גן עדן אתה תקבל על זה? וואי וואי, אין לתאר ואין לשאר מה זכית. אבל, שלהיכנס לגן עדן צריך לפני כן לעבור נער דינור. הנשמה שלנו פה בעולם הזה לא יכולה לעלות למעלה. מה היא צריכה לעבור? נער דינור. אנחנו נצטרך להיכנס תוך אש של נער דינור, ורק אז מזדקך את הנשמה, יוכלה להיכנס לגן עדן. אז גם המלאכים צריכים לעבור אותו דבר. אם הם היו פה בעולם הזה, צריכים לעבור אותו דבר. אומר קו הישר, מכאן אני למד. מה? אם אני אחר כך צריך לקבל... אבל אתה רוצה להיות... זה לא עונש. לא אתה. אותו מלאך יגיד לקדוש ברוך הוא. גם אני, אתה נותן לי משימה לרדת לארץ לעשות משימה מסוימת. אני עושה את המשימה מה שאתה מבקש. כן. אז למה אני צריך אחר כך לעבור בנער דינור? אתה מזכיר לי את הסיפור. אתה מזכיר לי את הסיפור, היה בזמנו של הגאון מווילנה שני תלמידים. אב ובן, שהיו תלמידיו של הגאון מווילנה. והם עשו הסכם ביניהם שמי שימות ראשון יבוא ויספר לשני מה היה אבא למעלה בשמיים? הבן נפטר לפני האבא. ואז חיכה, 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 רק אחרי שנתיים הוא נגלה אליו. אומר לו, למה רק שנתיים לקח לך להיגלות אליי? איפה היית עד היום? אומר לו, תראה, אני רציתי לרדת לספר לך. אבל אם הייתי יורד לספר לך, הייתי מתגשם פה בעולם הזה, אחר כך 70 שנה היה לוקח לי להתאר חזרה בשביל להגיע לגן עדן. אז הוא אומר לו, אז איך עכשיו כן ירדת? מה קרה? אומר לו, עכשיו מלאך אחד קיבל רשות לגלות סודות לגאון מווילנה. אז הוא ירד לגאון מווילנה, אמר, אני לא רוצה לרדת, לא רוצה להתגשם. אז מה עשו לו? תיארו את העולם, זיקחו את העולם. אז אני ניצלתי את ההזדמנות וירדתי יחד עם אותו מלאך. מה סיפרתי לך את מה שסיפרתי? אבל מה? אחר כך שרוצה למלאך לעלות, מה צריך לעבור? 365 טבילות בנער דינור ו7 טבילות באש לבנה. אז הוא לומד מזה קו הישר, הוא אומר, ולכן אני לומד מזה, אם כן, אם העליונים צריכים טהרה להתקדש, לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, מכל שכן שצריך האדם טהרה להיותו מקדש עצמו לתפילה. ועיקר הטהרה, לקפיד ליטול ידיו, אחרי שיוצא מבית הכיסא, אחרי שמתקלח, אחרי שנוטל ציפורניו, כל דבר ודבר, ליטול ידיים. נגעת במקומות המחוסים, גם אם הוא לא לומד תורה, נגעת במקומות המחוסים, מה לעשות? ליטול את ידיו. ואז קו הישר אומר משפט מאוד מחריד. הוא אומר, מי שנזהר בנטילתן, מי שמקפיד על טהרת הידיים, לא במהרה יבוא חטא לידו. וכל מי שאינו נזהר בהן, לא מקפיד ליטול את ידיו אחרי שטימא את הידיים, בוודאי יבוא לידי חטאים גדולים. לכן רבי אברהם פלאג'י כותב שאבא שלו, רבי חיים פלאג'י, מקפיד על כל נטילה ונטילה עם כלי. זה חומרה, לא צריך. למשל, אדם נוטל את ציפורניו,